בגדול, אני חושבת שיש הרבה דברים שאנחנו רואים מבחוץ על אנשים אחרים, אבל שאותם אנשים אחרים שאנחנו מסתכלים עליהם, רואים את עצמם בצורה אחרת לגמרי ממה שאנחנו תופסים אותם. אני חושבת שזה נכון כמעט לגבי כל אחד. ויש המון אנשים שנמצאים בעמדות, כמו שאת אומרת, לכאורה בחירות, כל העולם בידיהם, יש להם הכל. למה הם בכלל צריכים לחפש משהו אחר? ובכל זאת הם מרגישים שהחיים שלהם מפוספסים, ושהם לא עשו את הדברים הנכונים, ושהם בחרו את הבחירות הלא נכונות, ומתחרטים על המון דברים. אני חושבת שיש המון דברים כאלה. גם קלודיה, היא אומנם לא מחזיקה את כל העולם בידיה, אבל היא בהחלט מישהי שהיא, אפשר להגיד שהיא מוצלחת. היא לא איזה לוזרית או כישלון, והיא בכל זאת קצת מרגישה ככה. ומה שאני מאוד מאמינה זה שהרבה פעמים אנחנו מפחדים לעשות את הבחירות שאנחנו יודעים עמוק בפנים שהן הכי נכונות לנו. למה היא צריכה לכתוב? ככה, כי היא צריכה לכתוב. היא בחורה שנולדה כדי להיות סופרת. תכלס היא יודעת את זה, בתוך תוכה היא יודעת את זה, אבל היא חיה ליד זה כל הזמן, היא נזהרה. היא בכלל בחורה שמאוד מאוד נזהרה כל החיים שלה, מכל מיני סיבות שמתגלות במהלך הספר, שגרמו לה לעשות הרבה החלטות מתוך מקום של רצון וביטחון, ופחד ליפול, ופחד להיפגע. כל מיני דברים שבסך הכל מאפיינים חיים של הרבה אנשים, גם שלי, אולי גם שלך, בטח של הרבה אנשים שאני מכירה. אז למה היא צריכה לכתוב ככה? כי פשוט זה הייעוד שלה. אני חושבת שבמהלך הספר הזה היא מבינה את זה ומתחילה לאט לאט להתגבר על הפחדים שעצרו אותה וגרמו לה לעשות את ההחלטות הבטוחות שבסך הכל גרמו לה להרגיש שהיא חיה את החיים ליד ולא על המסילה שעליה היא כל כך רוצה לנסוע. אני חושבת שזה משהו שמאפיין המון אנשים שנורא רוצים להרגיש שהם נוסעים על המסילה ושהחיים שלהם, שהם חיים את החיים שלהם, אבל מרוב שהם עושים החלטות זהירות לפעמים, אז הם מרגישים שהם לא חיים.